בקטע וידאו הבא אנחנו נראה את התקנת תחנת הבסיס ואת צימוד המצלמות. שימו לב לכיתובים, שימו לב לחיצים ושימו לב להתראות על המסך והתראות הקוליות. שלב ראשוני, אנחנו מחברים את המערכת לחשמל ולאינטרנט. שלב הבא, צימוד המערכת. Welcome to UT Security. Follow the instructions in UT Security app to set up the system. שימו לב עכשיו ל-QR קוד בתחתית תחנת הבסיס. יש לצלם ולהגדיר. Homebase was added successfully. שלב הבא, הוספת שם לתחנת הבסיס. פה נקבע הפקה 06. בשלב הזה אנחנו עושים עדכון firmware, זה לוקח זמן וקיצרתי את התהליך. בשלב הבא הוספת מצלמה מתוך רשימת האביזרים. בחרנו כאן ב-UFICAM 2. Press the sync button until you hear the beep. Ready to add device. בשלב הזה אנחנו בוחרים את מיקום המצלמה, במקרה הזה בחרנו את הסלון, living room. פה אנחנו רואים את סרטון הוידאו שמראה שהמצלמה הותקנה. Press the sync button until you hear the beep. תהליך צימוד המצלמות הוא זהה לכל האביזרים. Device was added successfully. بشلا
בשלב זה אנחנו יכולים לבחור גם כמה הגדרות למצלמה. שימו לב גם שרואים את עוצמת הקליטה מתחנת הבסיס. עד כאן הגדרת המצלמות.